כל אחד מאיתנו מתמודד עם איזשהו רגש לא מאוזן במערכת שלו, בכל רגע נתון, כן? יש כאלה שמתמודדים יותר עם פחדים וחרדות. יש כאלה שתסכולים מאוד מקשים על החיים שלהם, זה תסכול פנימי עמוק, משהו שהם לא מוצאים לו פתרון ויש להם קונפליקט לגביו. ויש כאלה שכעסים או חוסר ביטחון. התחושות הן אמיתיות והן משפיעות על המציאות שלנו. מה חשוב לזכור? דבר ראשון, שאתם לא לבד עם הרגש הזה. יש עוד אנשים שחווים את אותו קונפליקט או את אותו רגש לא פתור, או סיטואציה שאולי שונה, אבל בחוויה הרגשית היא דומה, אתם לא לבד. לפעמים זה נותן נחמה, כי אנחנו חושבים שכולם בטוב תמיד ומאושרים ושמחים ולא מתמודדים, ורק עלינו נפל התיק הזה בחיים ואנחנו היחידים שמרגישים ככה. דבר שני, זה גורם לנו להסתכל על אנשים ולהבין שמה שאנחנו רואים ונראה לעין הוא לא מדויק. הוא לא באמת, אנחנו לא רואים את מה מתחולל בנפש. דבר שלישי, תזכרו שזה זמני. מה שאתם מרגישים עכשיו הוא נגרם בגלל תפיסת מציאות מסוימת, אבל היא דינמית. וברגע שאתם תשנו משהו בתפיסת המציאות, גם ההשפעה על הרגש תשתנה. ולכן הכוח תמיד נמצא בידיים שלכם ובבחירה שלכם וברגע ההווה. לא משנה מה עברתם בעבר, לא משנה מה צופן העתיד, יש לנו נקודת כוח והיא עכשיו.